יש פה אנשים רק בהרמת יד שמזמינים שטויות באיביי? אל תתביישו. סתם ככה שאלת, איך אומרים? שאלת טעם. 288, מה אתה מקבל? קבל, מעטפיים פצפצים וחצי קילו סלוטפ. נכון? כמה עולה לשלוח אוויר, לא דואר אוויר, אוויר מפתח תקווה לפתח תקווה. אני נכנס עכשיו לדואר, מבקש מעטפה, מכניס לאוויר, סוגר, שולח מפתח תקווה לפתח תקווה. כמה עולה? 2.5. פה הוא גם עשה סיבוב, כן? עשה סיבוב בכל העולם. אין, אתה לא יכול להתחרות עם זה, זה ברור? אין באמת מה להתחרות. עכשיו, ככה אנחנו תופסים את סין. זה ה, אם אתם רואים למטה, זה המפעל של אפל בסין. עובדים 25 שעות ביממה, מי שיושב יורים לו בראש. ככה תפסנו את העולם המערבי, כן? האדם הלבן, הנאור, החכם, המוצלח, הוא רק יצייר, ואת כל הדרק יעשו האנשים או באפריקה או בפיליפינים, כן? זה מה שחשבנו שהעולם השלישי עושה. שהוא יעשה את כל הדרק שאנחנו לא רוצים לעשות. אתה רוצה לתפור ג'ין של קסטרו? תעשה את זה בסין. מי צובע את הביצי ההפתעה של קינדר? ילדים במלזיה, נכון? מי תופר ריבוק? כל הדברים האלה. לא נהוג, לא נכון שאנחנו נתעסק בדרק הזה. אממה, מסתבר שהסינים, הם למדו. מה זה למדו? חבל על הזמן. יש נשק סודי, אגב, של ממשלת ארצות הברית שאנשים לא מכירים, זה לא הקרדישיאנס, שנקרא נשק סודי ביותר, הנשק הכי חזק של ארצות הברית. אתה יודע מהו? לא פצצת המימן. משהו עם מס הכנסה שהוא נעשה. יותר ממס הכנסה, תקשיב טוב איך זה נקרא. H1B, שמעת את השם הזה? H1B? H1B, מישהו יודע מה זה H1B? זה ויזת עבודה של גאונים. זאת אומרת, ארצות הברית, מכיוון שיש לה את האוניברסיטאות הטובות ביותר בעולם, מושכת אליה את האנשים החכמים ביותר מכל מקום, מסין, מישראל, מהודו, ואז האנשים החכמים ביותר בהודו מגיעים לארצות הברית, ומקבלים את ההכשרה מארצות הברית, ואז בהודו פותחים עמק הסיליקון, ובסין פותחים עמק הסיליקון, ועוד כל מיני עמקים כאלה. לפני שנתיים, חברת מרוול, שזאת חברה עולמית, היה לה סניף בפתח תקווה, בקריית אריה, של חטיבת סלולר, 200 מהנדסים. אבל היא פתחה חטיבת סלולר מקבילה, מתחרה, בסין, וחטיבת הסלולר סגרה את החטיבה בתל אביב. 200 מי שלחו הביתה, מי שזוכר פה את הסיפור, 200 מי שלחו הביתה. זאת אומרת, זה מה שקורה היום. אני חייב להגיד לכם יותר מזה, שהיום במחלקות החשובות באוניברסיטה, שזה נקרא STEM, Science, Technology, Engineering ו-Math, כל המחלקות שאשכרה מכניסות כסף ומביאות תוצרים, אין אמריקאים, אין נייטיב באוניברסיטאות בתארים מתקדמים. זאת אומרת, אם היום MIT מגרשת את כל הזרים שלה, היא יכולה לסגור את השערים. אתם שומעים מה אני אומר? אם היום MIT מגרשת את כל הזרים, היא יכולה לסגור את השערים שלה. אין לה סטודנטים למחקר שיעשו מחקר. לא בא להם להתאמץ. ומגיעים אסיאטים שנותנים שם עבודה מטורפת. שתדעו לכם. עכשיו, אתם יכולים לבוא ולהגיד, טוב, אתה מדבר על תהליכים שהם גדולים מאוד, אתה מדבר על משהו שהוא של כלכלות, ברור שחברה כמו אפל יכולה לעשות, להעביר מפעל לסין, אבל עזוב, אנחנו פה מורים מפתח תקווה, בוא דבר פשוט, לא קשור אליי מה שאתה מדבר. תקשיבו סיפור. יש אתר שנקרא Upwork, וזה כל אחת שעושה פה תואר שני, או כל מיני דברים, מוזמנת עכשיו להיכנס. האתר הזה בעצם זה אתר של פרילנסרים מכל העולם. ומעשה שהיה כך היה. חבר שלי לפני כמה שנים עשה תואר MBA ברקנתי, מנהל עסקים. ובמסגרת התואר הוא היה צריך לסכם, לא לצלם, לסכם, 10 מאמרים בתורת המימון, 30 עמודים האחד. והוא לא ידע כי זה היה באנגלית, וראשי תיבות של התואר BA זה בלי אנגלית. וראשי התיבות של התואר MA זה מעט אנגלית, אז הוא לא ידע. אז הוא פנה, אז הוא כתב שלט, מחפש, מוישה ינקל שיעשה, אבל הוא לא תלה את זה בקריית אונו. הוא תלה את זה באינטרנט. ענתה לו בחורה מהפיליפינים, שילם לה $4 לשעה, אז תלו את זה. שני דברים אפשר לספר על הסיפור. א', אני לא מכיר שהיה מוכן מישהו שלא היה לוקח את העסקה הזאת בשתי ידיים, ואני לא מכיר בן אדם שהיה מוכן לעבוד בתעריפים שלו. עזבו אותו, אני, יש לי היום מזכירה, זה נקרא עוזרת וירטואלית מהפיליפינים, אני משלם לה $5 לשעה, והיא היום
היא היום סוגרת לי הופעות בחול. זאת אומרת, היא הולכת לאינטרנט, בודקת רשימה של פרודיוסרים במקומות שעכשיו אנחנו עובדים בווינה, כי אני טס עוד מעט לווינה, אומרת להם, תקשיבו טוב, שולחת להם את האימייל, מדברת איתם, בודקת שהם קיבלו, קובעת פגישה, אני רק מגיע לשם כמו זה. הבחורה הזאת זמינה לי 24 שעות בוואטסאפ, בטלפון, מה שאני רוצה, $5 לשעה, שזה אגב משכורת יומית שם. אני ניסיתי לעשות כזה דבר בישראל, יצאתי 40 שקל ו-50 שקל, אמרתי לבן אדם, רק תעשה כמה טלפונים אצלך בבית. אמרו לי, לא, זה לא מתאים, לא יודע. אמיתי, אני משלם $5 לשעה לגברת שיש לה יכולות עבודה בלתי רגילות. זה קיים לכל אחד ואחד מאיתנו, רק שתדעו. ושאני היום רוצה לבדוק את מי אני מעסיק, אז אני בודק מול כל העולם. ואני יכול עם הכרטיס אשראי שלי, עם הפלטפורמה הזאת, להעסיק בתור פרילנסר את מי שאני רוצה בכל העולם. זה לא סיפורים, אני עושה את זה היום, ברגעים אלו ממש, מישהי עובדת עכשיו בשבילי בפיליפינים. אתם מבינים את הקונספט הזה? ואני משלם לה משהו שהוא משכורת יומית לשעה.